תרגול הוצאת תובע מהקרקעית, כולל משיע מהמים, מציל, תובע שמיד ירד לקרקעית, כמובן מחוסר הכרה. אני אדבר על כל הדגשים ואפשר לצאת לדרך. צא לדרך, קיצה עמוקה, משתלט על התובע מתחת למים, עולה למעלה תוך כדי שהוא מפנה לעצמו, או לא פינה, אבל היה צריך לפנות את עצמו מלמעלה, שלא יפגע במישהו. גרירת צד בצורה משכנעת, לאט לאט, כמובן יד אוחזת בקיר, התובע צמוד לדופן ב-X, עולים לא עוזבים את התובע שלא ייפול לנו. אחיזה ביד ימין ליד ימין, יד שמאל ליד שמאל, שתי טבילות והושבה של התובע, סגירה של האצבעות מתחת לבית השכי וגרירה של התובע, והנחה של הראש. במקרה הזה מתחיל וידוי הכרה, מילולי, פיזי, בדיקת נשימה, מזיק מד"א, מביא דפיברילטור תוך כדי עבודה. תודה.